נתחיל בישראל. אנחנו בסרטון חדש. כן. כן, יש... זו תראה אותי. וכן, יש דבר אחד שאני לא רוצה להראות לכם. רגע, נחזור אליכם עוד שנייה. תראו מה קסם כתב לי. יא רוסי מסריח. אני רוסי, כן, אבל לכתוב לי יא רוסי מסריח. כן, ותראו מה אנחנו עושים. בום. דיווחנו עליו 3 פעמים, חבר'ה. הטרדה, רגע. אני רואה מהמצלמה שלו, זה קשה. הטרדה או בריון... נו כבר. נו. שנייה, טוב, אני אראה פה. הטרדה או בריונות. נו כבר. הטרדות... נו, מה יש לזה? זה... מטריד מישהו אחר שזה דניס, ודווח, בוצע. ועכשיו אני הולך לדווח עליו גם מהערוץ שלי. כן, חבר'ה. כן, תראו את זה. עכשיו אני במיינקראפט טקסט בערוץ החדש שלנו. לא, דיווחתי כבר. זה חשבון, לא, בערוץ שלי. יהיה רויאל. תזיז את היד. כן, אני לא רואה מתי שכותבים יא רוסי מסריח. אני לא יודע למה לכתוב. מה קורה אנשים? פלוס הוא נתן לי דיזלייק. כן, ברור שזהו. כי יא רוסי מסריח. הנה. כבר דיווחנו עליו 4 פעמים. דווח. ותראו כמה יש לו סאבים. אז נראה לכם. מטריד מישהו אחר, דיווח. בוצע. יש לו 23 סאבים, ולא מגיע לו הכל. וזה לא מגיע. כן, נכון, לא מגיע לו. לא מגיע לו שהוא יפרוש מהיוטיוב. לא, יכול להיות שכבר היוטיוב הציעו אותו על התגובה שלו, אבל לא בטוח. כן, אבל תפרשו מהערוץ שלו, זה לא יפה לכתוב יא רוסי מסריח. אני לא, כי זה מאוד עצוב לי. כי כותבים ים אפה, נכסה, לך תמות, חרא. אז אני לא רוצה שזה יקרה גם לכם. כן. אז תתנו סאב ולייק ויאללה ביי. תחתוך את זה קצת.